Okay, once again, Erev Tov, everyone. We will begin with Mincha, page 1 in Siddur Sim Shalom, page 289 in Siddur Lev Shalem. אשרי יושבי ביתך, עוד אללו כסלע. תהילת אדוני בפיו יברך כל בשר, שם קודשו לעולם ועד, ואנחנו נברך יה מעתה ועד עולם, הללויה. We rise as able and continue with the Amidah in private prayer and reflection. On page 11 in Siddur Sim Shalom, page 301 in Siddur Lev Shalem, we rise or remain standing for Aleinu. עלינו לשבח לאדון הכל. ואנחנו קוראים שבים מודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שכונו את השמיים ויוסד הארץ ושבת.
וכתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר בחיי אדוני מלך על כל הארץ, ביום ההוא אדוני אחד, ושמו אחד. Okay, Chaverim, we'll continue on page 14 in Siddur Sim Shalom, page 10 in Siddur Lev Shalem, Yedid Nefesh. ידיד נפש אברחמן, משוך עבדך אל רצונך, ירוץ עבדך כמו אייל, ישתחווה אל מול חדרך, ירב לו ידידותך, מנופץ ובכל טעם, הדור נאה זיו העולם, נפשי חולת אהבתך, אל נעל נערפה נעלה, בהרות לנועם זיווך, אז תתחזק ותתרפא, והייתה לה שפחת עולם, ותיקהמו רחמך, וחוסנה בין אוהבך, כי זה כמה נכסף, לראות בתפארת עוזך, ענה לי מחמת ליבי, ושנה ואל תתעלם, יגלנה ופרוס חביב עלי, את סוכת שלומך, תאיר ארץ מכבודך, נגילה ונשמחה בך, מהר אקוף כי במועד, וכונני כימי עולם. ירה לה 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 לה, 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 ירה לה לה לה, I la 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 la, yara la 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 la, yara la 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 la, yara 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 la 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 la. לקונרננה לאדוני, נריע לצור אישנו, נקדמה פניו ותודה, בזמירות נריע לו, יהל גדול אדוני, ומלך גדול על כל אלוהים, אשר בידו מחקרי הארץ, ותועפות הרים לו. Let us go and sing to Adonai. Let us trumpet praise to our protector. Filled with thanks, let us greet God, raising our voice in song. Great is Adonai, a greater sovereign than all other deities. God's hands formed the earth steep. Mountain crests too are God's work. The sea is God's, for God made it. Dry land was fashioned by God's hands. Come then, let us bow and kneel. Let us bend our knees in the presence of Adonai who formed us.
ויהים שנה הכות בדור, ואומר עם טועה לבבם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי באפי, אם יבואון אל מנוחתי. שירו לאדוני שיר שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני שיר שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו. ספרו בכל ימים ובטח כי גדול לעמוד מכל אלוהי עמים ואדוני שמיים עשה ישמחו השמיים ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, בתגל הארץ, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, בתגל הארץ. יירם הים, יירם הים, יירם הים ומלואו, יירם הים, יירם הים, יירם הים ומלואו. יעלו שדי, יעלו שדי, יעלו שדי וכל אשר בו, אז ירננו, אז ירננו, אז ירננו כל עצי לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ, ישפוט הבל בצדק, בימים באמונתו. Adonai reigns, let the earth be glad, let the many distant lands rejoice. Clouds and thick darkness surround the divine, righteousness and justice secure God's throne. Fire goes before God, consuming besiegers round about. Flashes of lightning illumine the land. The earth watches and trembles. Mountains melt like wax at the approach of Adonai, at the approach of the master of all the earth. The heavens tell of God's righteousness, and all the nations see God's glory. You, Adonai, are above all that is earthly, exalted over all that is worshipped as divine. Light is sown for the righteous and joy for the upright. Rejoice in Adonai, you righteous people, and thank God as you pronounce the divine holy name. אוהבי אדוני שנורם, שומר נפשות חסידיו, מיד השם יצילם. אור זרו על הצדיק ולשי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר קודשו. מזמור שירו לאדוני, שיר חדש כי נפלאות עשה, הושיע לו ימינו וזרוע קודשו, הודיע אדוני ישועתו לעיני הגויים, גילה צדקתו, זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל. ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו, איי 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 הריעו לאדוני כל הארץ, פיצחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמרה, בחצוצרות וכל שופר, הריעו לפני המלך אדוני.
ירם הים ומלואו תבל ויושבי ויהי נהרות עמך וכף יחד הרים ירננו לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ ישפוט תבל בצדק ועמים במישרים יאי לי לי Adonai reigns, nations tremble. The one enthroned amidst the Kruvim makes the world quake. Adonai is great in Zion, above all nations. They shall acknowledge your name, saying, Great, awe-inspiring Holy One. A sovereign strength lies in the love of justice, and you forge the paths of truth, judging Jacob righteously and justly. Moses and Aaron among God's priests, and Samuel among those who called upon the divine name. They called to you, and you answered them. You spoke to them from amidst the cloud. They kept your covenant and the law you gave them. Exalt Adonai, exalt our God, and bow down at God's holy mountain, for Adonai, our God, is holy. Adonai Eloheinu אתה ניתן, אל נושא היית להם, ונוקם על עלילותם. רוממו אדוני אלוהינו, וישתחוו לך על קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. We rise as able and continue page 20 in Siddur Sim Shalom, page 21 in Lev Shalem. מזמור לדוד, הבו לאדוני, בני אלים, הבו לאדוני, כבוד ועוז, הבו לאדוני, כבוד שמו, השתחוו לאדוני בחג הקודש, כל אדוני המים, אל הכבוד, הרים אדוני אל מים, על המים, על מים רבים, על מים, על המים, על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון, וירקידם כמו עגל, לבנון וסיריון, כמו בין רימים, כמו בין רימים. כל אדוני הוצב להבות אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יחולל איילות, ויחשוף יערות, ובהיכלו כולו מכבוד, כולו מכבוד, כולו מכבוד. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. Chaverim, you may be seated as we continue with Lecha Dodi. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. שמור וזכור ודיבור אחד, השמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד,
לשם ולתפארת ולתחילה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, לקראת שבת לכו ונלכה, כי מקור הברכה, מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תהילה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, מקדש מלך עיר מלוכה, ומצאי מתוך אפיך, רב לך שבט בעמק הבכה, וכו יחמול עלייך חמלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי, על יד בן ישי בית הלחמי, קורבה אל נפשי גאלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, התעוררי, התעוררי, גבעה אורך קומי, אורי, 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 שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לא, לא, לא תבושי ולא תקל ממעט, תשתוכחי ומה תהמי בך יחסו עניי עמי ונבנתה יראתי לך, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, והיו למשיסה שוסייך, ורחקו כל מבלייך, יסיס עלייך אלוהיך, כמשוש חתן על כלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תריצי, על יד איש בן פרצי, ונשמחה ונגילה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. בואי בשלום עטרת בלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה, בואי חלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. Chaverim, you may be seated as we continue on page 23 in Siddur Sim Shalom and page 27 in Siddur Lev Shalem. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות, עלי עשור בעלי נבל, עלי היגיון בכינור. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. ושימחתני אדוני בפועלך, במעשה ידך רנן, מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. מזמור שיר ליום השבת,
טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. A psalm, the song of the day of Shabbat. It is good to thank you, Adonai, and sing to your name most high, to proclaim your love at daybreak, your faithfulness each night. Finger the lute, pluck the harp, let the sound of the lyre rise up. You gladden me with your deeds, Adonai, and I shall sing of your handiwork. How wonderful are your works, Adonai, how subtle your designs. The righteous flourish like the date palm, thrive like a cedar in Lebanon. Planted in the house of Adonai, they flourish in our God's courtyards. In old age, they remain fruitful, still fresh and bountiful, proclaiming Adonai is upright, my rock in whom there is no flaw. צדיק אתה יפרח, כרז בלבנון יזכה שתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו, עוד ינובון בשיבה, דשנים ורעננים יהיו לך להגיד, כי ישר אדוני צורי, ולא עוולת בו. אדוני מלך גאות לבש, לבש אדוני, עוז התעזר, אף תיכון תבל בל תימות, נכון כיסך מאז, מעולם אתה. נשאו נהרות אדוני, נשאו נהרות קולם, יישאו נהרות דוח ים, מקולות מים רבים, אדירים משברי ים, אדיר במרום אדוני, עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נאווה קודש, אדוני לאורך ימים. נשאו נהרות אדוני, נשאו נהרות קולם, יישאו נהרות דוח ים, מקולות מים רבים, אדירים משברי ים, אדיר במרום אדוני, עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נאווה קודש, אדוני לאורך ימים. Yishar Koch Chazan. Yes. When you troubleshoot this week, the only description that came coming to my mind was, do you remember listening to the traffic reports when they were given by the guy in the helicopter? And you kind of heard in the background. That's kind of what you sounded like. Oh, so I should stop playing the drums. Okay. Or start playing the drums. No, actually, I hear that too in my end here. So I'm going to disconnect all the cables in my office and see what happens. I'm going to connect one at a time. It's a work in progress. I have in the next 10 years, I'm going to solve this problem. Okay, well,
I have to say there's at least an element of mystery from week to week. I'll keep you updated. Don't you worry. From this, I was not losing sleep, but okay. All right, let us turn our attention to a little bit of this week's Torah portion. We read two parshiot are designated for this Shabbat, Bahar Mechukotai, and I want to focus with you on the beginning of Parshat Bechukotai, which opens the Im Bechukotai Telechu Bet Mitzvotai Tishmoru. If you follow my laws and faithfully observe my commandments. And one of the anonymous authors quoted in Otzar HaChassidut, a compendium of commentaries to the Torah authored by various Hasidic writers, opens, as they are often wont to do, by quoting a passage from the book of Psalms, which they see as related to our verse. And so they quote a passage from chapter 119 in the book of Psalms, which says, Chashafti drachai va'ashiva ragli el edotecha, that I have pondered my way, and I have decided to turn literally my feet, but turn my path to follow your teachings. So this, the author of our commentary notes that David is articulating a sense of realization, of a coming to awareness of needing to change his behavior so that he is more consistently acting in a way that would find divine approval. And the author of this comment then notes that the author of Chidushei Harim, Rabbi Yitzchak Meir Alter, the first Ger Rebbe, says that what David is suggesting is the idea that first I have to change myself, and then I can have an impact on the Jewish world and the Jewish community. And the Ger Rebbe writes, Kol ish Yisrael be'etzem nivra litaken davar miyuchad, that it is inherent in the nature of each individual Jewish person who is destined to repair, to fix something unique in the world that no one else could do. And he paraphrases the passage from Pirkei Avot, Im ein ani li mili, if I am not for myself, who will be for me? All right. Now, in the original, the idea is that I should act in a way that benefits me because I can't rely on others. Whereas the Baal Chidushei Harim changes the sense of the verse that if I don't work on myself, who else is going to work on me? Who else can fix me? Who else can change the nature of who I am and elevate my behavior? And in so doing, I fulfill the destiny that the Holy One had in mind for me, that I repair, I transform the thing that I am uniquely able to change. But I can only do that if I first change myself. And having done so, I can't keep that to myself, but rather I can then use it as a springboard to impact on the community, to impact on the world, and be a force for change, for godliness in the process. So, if I walk in God's pathways as an individual, as a person, I'm then able
to bring myself into the world of the Jewish community and be a force for change and good. Cantor, if you'd like to get back in the chopper and bring our service this evening to a conclusion with Shalom Aleichem, please. Give me 1 second. I'm almost there. I'm gonna try something. Well, And so far you sound better. okay. Wait, that's not where I wanted to be. And here. Okay, let's see what happens. Okay, now we can't hear you at all. No, we don't hear the background noise, but we can't hear you at all. When you went from speaking to singing, something went gefloy. Let's try that again. There you go. Shalom Aleichem, Malachei Asharet, Malachei Elyon. Mi melech malchei amlachim, HaKadosh Baruch Hu. Boachem leshalom, Malachei Ashalom, Malachei Elyon. Mi melech malchei amlachim, HaKadosh Baruch Hu. Barchuni leshalom, Malachei Ashalom, Malachei Elyon. Mi melech malchei amlachim, HaKadosh Baruch Hu. Tzedchem leshalom, Malachei Ashalom, Malachei Elyon. Mi melech malchei amlachim, HaKadosh Baruch Hu. Okay, this is Chopper 10 reporting that the traffic flow on Hackett Boulevard is going smoothly. And that was Myron, in case you couldn't guess. He's And I'm amused just too. going to wish everybody Shabbat Shalom. Good Shabbos, everyone. Good job. Shalom. Oh my gosh, you're funny. Have fun Shabbat. That was good. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Bye, everyone. Bye. Now Georgia is barking.